שלום קסחנים, שלום קסחניות, כאן שוב איתי ממקסחים את הבית אקספרס. היום אנחנו באנבוקסינג מספר 12 עם 1, 2, 3, 4, 5 חבילות קטנות, פחות או יותר. וההמלצה השבועית שלי למוצר הקטן, המוצר הזה, זה בעצם שואב אבק בצורת פטריה, מאוד מאוד יעיל ומומלץ. הוא עולה משהו כמו 5 שקל, 10 שקל, משהו כזה, זול מאוד. הוא פשוט שואב הכל. הוא שואב חול, שואב אבק, לכלוך. זה מאוד מאוד נחמד. וזה משהו שאני משתמש בו שנים. גם אני, גם חברים שלי. וזה מומלץ. קיצור, בואו נתחיל באנבוקסינג. טוב, אז יש פה כמה מוצרים שאני כבר פתחתי, ראיתי מה יש שם. הופ, מה קרה פה? נפל הסכין, חברים, איזה פדיחה. פדיחה בשידור חי, חברים. בקיצור, אני אחליף את זה שנייה. יש לי עוד סכינים כאלה, אבל צריך לתקן את זה. אין לי זמן לזה. שנייה, נבדוק. טוב, אז אנחנו נעשה השקה לגנזו. מולטיטול הזה הנפלא שלהם שהראיתי לכם באחד האנבוקסינג. היום אני אשיק אותו, מה שנקרא השקה. אני מוגזמות. איפה הסכין? הנה הסכין. הופה, תענו קרבים. תשמעו, ברמה גבוהה, כאילו מבחינת, אתם יודעים, מבחינת המתכת וזה, זה נראה ממש טוב. יאללה, חבילה ראשונה חברים. מה ההפתעות שקיבלנו? הופה, זז לי פה עניינים, שנייה. שנייה, הופה, עכשיו טוב. מה יש לנו פה? הופה. זה משהו שאחד מחברי הקבוצה, אני לא זוכר אם זה בוריס או קובי, לא זוכר מי זה היה, קנה את זה, ואמר שהריח שלו לא כזה חזק. והוא שם את זה ברכב, ואחרי כמה דקות הוא כבר החליט שזה לא חזק, אז אני מצפה לשמוע מה אתה אומר היום, אחרי תקופה, כמה זמן עבר, שבועיים. אני גם אבדוק את זה אצלי ברכב. מה זה הדבר הזה בעצם? זה Universal Air Vent Car Mount. זאת אומרת, הדבר הזה נתפס על ה... בוא נפתח אותו. זה של חברת רוק המצוינת. יש להם מוצרים מאוד טובים. ומה זה הדבר הזה בעצם? הדבר הזה... וואי, כבר מריחים את הריח. לא יודע איך הוא אמר דבר כזה. ממש ריח חזק. וזה סגור בקופסה. כאילו, מריחים. אולי בגלל הריח, סי. לא לוקח משהו אחר, אני לא יודע. אבל הדבר הקטן והנחמד הזה, נתפס על השלבים של המזגן. זה קטן, זה לא כבד, זה זכוכית כזאת. הדבר הזה זה זכוכית. פותחים. שמים כמה אתם רוצים בפנים, אוקיי? ממלאים, סוגרים ומשאירים את זה במזגן. האוויר, מה שקורה, האוויר בסופו של דבר נכנס פה ויש סירקולציה ויוצא אוויר עם ריח, מה שנקרא. נראה פטנט מאוד טוב, ואני לא מאמין שרוק יעשו משהו שהוא לא טוב, כי הם באמת חברה טובה, עושים דברים טובים. קיצור, זה אני לוק על הרכב שלי ואני אגיד לכם מה הסטטוס. טוב, חבילה שנייה. יש לי התראות, הרבה קופונים שם במחשב, אני שומע. זה הקפקפים כנראה. מי זה היה? מי זה היה בקבוצה שלנו? ביקש ממני עוד קפקפים, עוד זה. הוא קיבל את זה מזמן, אני קיבלתי את זה רק עכשיו. אבל הוא ממש אהב את הקפקפים האלה. אמר לי, תביא לי עוד, אני צריך עוד לאישה ולילדים וכו'. אז זה הקפקפים, אני אפתח. תשמעו, קפקף. קפקף, בהנחה שעולה דולר או שתיים, משהו כזה, הוא סבבה לגמרי. סבבה, כמובן זה לא כמו הוואנס וכאלה, אבל... זה משהו זמני כזה לתקופה
זה סבבה. זה לא מרגיש אותו דבר כמו הוואנס וכמו אני פה לידי. מבחינת הסוליה עצמה, הסוליה פה אומנם היא אהבה, אבל החומר הוא חומר מאוד נעים, בוא נגיד ככה. מצד שני הוא לא נראה לי כזה, כזה חזק, כאילו אם נכנס אבן או משהו כזה אתם תרגישו. נחמד, בשביל $2 שווה מאוד, בוא נגיד ככה. יאללה, זה מה שאני הזמנתי בפריים דיי. כן כן, מה לעשות, זה מה שרצה לי להזמין. וזה סוללות, גם זה כבד. סוללות ניתנות, היו במחיר מצוין, $11, 12 סוללות, אמזון בייסיק. מה שאתם רואים, אמזון בייסיק זה פס של מוצרים שאמזון מייצר בעצמו. סליחה, יכול להיות שהוא לא מייצר, יכול להיות שהוא רק ממתג אותם כאמזון, אבל זה מוצרים באיכות. כמו נגיד שופרסל, שיש להם מוצרים טובים של שופרסל, אז אותו דבר, שופרסל לא באמת מייצרים את זה. בקיצור, זה אותו רעיון. אז אני מאוד ממליץ על אמזון בייסיקס, קבלים, כל מיני אביזרים, דברים בסיסיים, הם מייצרים בעצמם. עוד פעם, הסברתי את מה שאני מתכוון. וזה 12 סוללות קטנות נטענות. לא מבין למה לקנות משהו אחר, סוללות טובות. ניסיתי את הגדולות בעבר, הן מאוד טובות ומומלץ מאוד. זהו, תראי איזה יפה ארזו את זה בשביל 12 סוללות. הם אלופים, לדבר הזה אלופים אמזון. אין דברים כאלה. טוב, חבילה הבאה, נראה לי אחרונה, לא, זה כבר פתחתי, אני מוכן עם על לפתוח אותו. זה כיסוי, חשבתי שזה כיסוי לטלפון שגירבס שולחים לי החדש, אבל צריך לשלוח לי שיומי מ-A1, אבל לא, זה לנוט 8 שאני מתחיל להתאכזב ממנו. חברים, בקרוב, אם לא ידעתם, יש נוט 9 יוצא אותו, צריך לצאת בספטמבר לדעתי. מה זה לצאת? הוא יצא כבר, זה לארץ, שיגיע מאוחר יותר. וחבילה האחרונה זה הדבר הזה, שהזמנתי אותו מזמן, הזמנתי איזה 3 חודשים, קיבלתי אותו רק עכשיו. ואני אנסה את הדבר הזה, את המוצר הזה, כי זה מוצר שמאוד מעניין אותי ואת אשתי. מה זה בעצם? זה בעצם כלי להסרת קסקסים מהדג. עושים ככה, צ'ק צ'ק צ'ק, והכל נאסף פה, במחל הזה, בדבר הזה, ואתם שופכים את זה לפח. בנוסף לדבר הזה, עושים ככה, כן, ככה מורדים את הקסקסים. יש לו, זה לא להבין, זה כזה פס מתחתי כזה שאמור לעבוד. לא יודע כמה זה יעבוד הדבר הזה, אני אתן אשתי לבדוק. ופה יש לכם סכין כזה קטן, לא כזה קטן, האמת, נראה גדול. לפתוח את הדג, לפלט אותו, לפתוח אותו, כל מיני דברים כאלה, אבל גם הסכין לא נראה לי זאת חדה. קיצור, זה מוצר ספק, מה שנקרא. הרעיון טוב, אנחנו נבדוק אם זה טוב באמת. נבדוק ואני ארשום לכם בסרטון, פה, אני ארשום לכם למעלה אם זה טוב או לא טוב. בקיצור חברים, זה המוצרים שלנו, 5 מוצרים. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, לחצו פה על הפעמון, תעקבו אחרי הערוץ לעוד סרטונים וזכירות ומדריכים בווידאו שאני עושה לכם. והצטרפו לקבוצת וואטסאפ, פייסבוק, קבוצת טלגרם, כל הכישורים, כל המוצרים, גם אני אפשר לכם במידע למטה. מאוד אשמח לשמוע תגובות שלכם בסרטון למטה, תשאירו תגובה, וזה הכל חברים שלכם, בריאות ויום טוב, ביי.